היא לגרום לרשויות מקומיות לפרסם יותר מידע. רשויות מקומיות הן דבר די חשוב, הן מתעסקות בגדול בכל הדברים שנוגעים לכם כתושבים. ממשלה זה נחמד, אבל בסוף הרשות המקומית היא מפנת הזבל, אז זה חשוב לדעת, זה חשוב לנו כאזרחים בעצם לדעת יותר על הרשות. ויש השאלה למה הן לא מפרסמות מידע. ויש שלוש תשובות. התשובה הראשונה היא שהעלות גבוהה. גם בשביל לפרסם מידע צריך להשקיע הרבה מאוד משאבים, צריך לשים אנשים, צריך לשים אתר, צריך לאסוף את המידע ולעלות אקסלים, וזה דורש הרבה זמן במשאבים. והרבה פעמים גם כשמפרסמים מידע אז יש, באים כל מיני אנשים מעצבנים, אומרים למה עשית ככה, למה עשית אחרת. אז יש גם כל מיני לחצים פוליטיים לא לפרסם מידע. מצד שני גם אין כל כך תועלת לפרסם מידע, גם כי אם מסתכלים על הפרטלים של המידע של הרשויות, בדרך כלל תושבים לא נכנסים, יש מעט מאוד אנשים שולחים וקוראים את הפרוטוקולים של המועצה, או מסתכלים על התקציב או התמיכות, זה לא מעניין את התושבים. וגם אם מסתכלים על איזה אפליקציות לרמה העירונית, אז אין ממש, כאילו, זה לא שמישהו משתמש במידע הזה, גם אם כשהוא מפורסם. אז יש הרבה עלות, אין הרבה תועלת במידע כמו שהוא כרגע. ואם מסתכלים על מה הממשלה עושה בנידון, אז היא לא עושה הרבה, כי מבחינת רגולציה היא מעדיפה לא לתת רגולציה, לא לעשות רגולציה, לא להכריח רשויות לעשות שום דבר. ומבחינת תמריצים שיכולת לתת לרשויות שכן יפרסמו עוד מידע, אז אין לה כל כך הרבה תמריצים, זאת אומרת אין לה איזה הר של כסף שיכולה פשוט לחלק. אז יש לה כל מיני פרסים שהיא נותנת לרשויות יותר שקופות, אבל זה לא ממש מתמרץ. אז יש פה איזה בעיה, ובעצם אחד הפתרונות, או פתרון אפשרי לבעיה הזאת, זה בעצם להגיד, אוקיי, מי כן יכול לתמרץ את הרשויות? השוק הפרטי. השוק הפרטי יש לו הרבה כסף, יש לו הרבה משאבים, יש לו הרבה חדשנות ויצירתיות, אולי השוק הפרטי יכול לתמרץ. אז איך השוק הפרטי יכול לתמרץ פרסום מידע? בגדול, מה זה אומר לתמרץ פרסום מידע? בוא ננסה לנסח את השאלה בצורה קצת אחרת, זה אומר, בואו ניתן לה, בעצם שהשוק הפרטי ייצר עבור הרשויות איזשהו ערך תמורת המידע שלו. אז בואו נסתכל רגע על הערך, איזה ערך רשות יכולה לקבל מפרסום מידע. וגם פה בעצם, הפרי שרשות מפרסמת מידע, לכאורה עכשיו יכולים לבוא יזמים או יזמיות ולבוא ולפתוח ולפתח איזשהו יישום שיכול לשמש את התושבים, יכול לשמש את הרשות עצמה. אז בעצם השאלה היא, אוקיי, איך אנחנו עכשיו מעודדים בעצם פיתוח של יישומים שמבוססים על מידע עירוני? זה אנחנו ככה לאט לאט מחדדים. וגם פה השאלה, למה אין כל כך יישומים שמבוססים על מידע עירוני? והתשובה היא שהמידע העירוני הוא לא כל כך ידידותי לשימוש, הוא לא כל כך נוח לשימוש. אז השאלה שבעצם אנחנו מתמקדים בזה, איך הופכים את המידע העירוני לידידותי עבור פיתוח אפליקציות. ואני אסביר מה הכוונה לא ידידותי, מה זה אומר מידע לא ידידותי. אז דבר ראשון, מה הבעיה במידע? הוא לא מתפרסם. רוב המידע, רוב הרשויות לא מפרסמות מידע. יש חלק מהרשויות וחלק מהמידע שכן מתפרסם. הבעיה שמאוד קשה להשיג אותו, צריך למצוא אותו בתוך האתר, לפעמים הוא נמצא באיזשהו PDF, לפעמים הוא נמצא באיזשהו דף HTML כזה ולא אקסל, אז לא כך קל להשיג את המידע הזה. אבל יש גם פרטי מידע שכן מתפרסמים, והבעיה היא שבדרך כלל המידע שכן מתפרסם הוא די גרוע. הוא לא אחיד, הוא לא תקין, הוא לא באיזשהו סטנדרט, וגם הוא לא קבוע משנה לשנה. וגם משהו מתפרסם ויחסית טוב, הוא לא אחיד בין רשויות, זאת אומרת יש רשות אחת שמפרסם בצורה אחת, ורשות אחרת שמפרסם בצורה שנייה, וגם אם שתיהן מפרסמות בצורה טובה, עצם חוסר אחידות הוא לא טוב. למשל, הנה שני, זה אקסלים של תקציב משתי רשויות גדולות שכולכם מכירים. אתם יכולים לראות ששתיהן פרסמו את התקציב, שני באקסל, כל הכבוד, אין אף עמודה שהיא זהה, מבחינת השם העמודה, בין רשות לרשות. אפס. כל אחד קורא לדברים לפי השם, לפי איך שבא לו. אין שום אחידות. אתם תגידו, אוקיי, אולי זה רק בתקציב. אולי בדברים אחרים כן יש אחידות. אז התשובה היא לא. הנה מכרזים של באר שבע, הנה מכרזים של תל אביב. כל אחד מפרסם בצורה אחרת. הדבר היחיד שמשותף פה זה מספר מכרז.
וכמובן שזה לא אקסלים, זה דפים באתר. אז גם אם הרווחנו אולי את העמודה המשותפת הזאת, הפסדנו באקסל. אז מה הפרויקט שלנו כולל? דבר ראשון, אנחנו בונים API אחוד לנתוני רשויות מוניציפליות. כלומר, נקודה אחת, נקודת גישה אחת, שאליה יכולים עכשיו לגשת ולקבל את כל סוגי המידע השונים, מכל הרשויות השונות, בממשק שהוא ממשק מודרני, לא SOAP או OData או כל מיני שיקוצים, מידע שהוא, אנחנו יודעים שהוא עדכני, מידע שהוא תקין, זאת אומרת, אנחנו עשינו לו ולידציה, אנחנו יודעים להגיד שאם זה תאריך, אז זה תאריך, ואם זה תאריך, זה תמיד נראה אותו דבר, ואם זה מספר, אז זה מספר, ואין שם מילים כמו כמעט 100% שמופיעים לפעמים בסדות שמורות מספרים, וזה תמיד באותה סכמה, זאת אומרת, כל הרשויות מפרסמות את המידע שלהם באותה סכמה בדיוק, זאת אומרת, אין מצב כזה של אחד כותב תקציב חדש 2018, ושני כותב תקציב 2016 מעודכן, ותמיד אותה סכמה. אז מה זה הסכמה הזאת? אז בעצם אנחנו לקחנו כמה סדרות נתונים שהן בינינו מהותיות, אנחנו חילקנו אותם לארבעה אשכולות מידע שהם מעניינים במיוחד, אשכול עסקים, אשכול חינוך, אשכול מוקד ואשכול אירועים, ובתוך כל אשכול כזה הגדרנו מהם סדרות הנתונים שנראות לנו חשובות, חשובות גם כי יש להם ערך כלכלי וגם כי יש להם איזשהו ערך ציבורי. ובעצם ככה בין לבין אנחנו אומרים את המידע שיש לו ערך ציבורי אנחנו נוציא, אבל אנחנו צריכים לתת לזה איזושהי הצדקה כלכלית בשביל להוציא אותו. אז סימנו את הסדרות נתונים האלה, ולכל סדרה כזאת אנחנו מגדירים סכמה. שהסכמה הזאת זה לא ברמת מסמך וורד שאומר, שימו לב שהמספר צריך להיות בלי פסיקים, אלא אנחנו מגדירים את זה ברמה טכנית שמאפשרת לעשות ולידציה מדויקת, ואז אם הקובץ עובר את הוולידציה, אז אנחנו יודעים להגיד בוודאות שהוא עכשיו בר שימוש, ואם הוא לא עובר ולידציה, אנחנו יודעים להגיד בדיוק איפה הטעות. איך סכמה כזאת נראית? בערך ככה. יש לנו בעצם את כל הטיפוסים השונים, לכל טיפוס אנחנו יודעים להגיד בדיוק מהדאטה טייפ שלו, האם יש איזושהי מגבלות מסוימות, כמו נגיד פורמט של תאריך. יש לנו שם ויש לנו תיאור ויש לנו יחסי גומלין בין טיפוסים שונים, אז נגיד אנחנו יודעים ששם הרשות הוא בעצם השם שמתאר את מספר הרשות. ועוד דוקומנט הגבלות, אם נגיד זה אימייל, אז אנחנו יודעים להגיד שזה אימייל, אז יש לנו פה ממש הגדרות מאוד מדויקות לסכמה הזאת, והיא יכולה לשמש אותנו אחר כך לעשות ולידציה. והחלק האחרון, ואולי הכי מהותי פה בעצם, זה חלק שמאפשר לקחת את המידע, כמו שהוא קיים בתוך הרשות, בין אם זה אקסל או קובץ HTML, ובעצם לבנות איזשהו שרשרת המרה שממירה בין המידע כמו שהוא קיים כיום בתוך הרשות, לבין אותה סכמה סטנדרטית. ככה שלא משנה אם הקובץ נראה ככה או ככה, בסופו של דבר זה יגיע ויראה בדיוק באותה צורה אצלנו בתוך הדאטאבייס או ב-API. אז הנה, זו דוגמה לאיך נראית המערכת הזנה. אז בעצם המערכת יודעת לחלץ את המידע מתוך אקסל או מתוך CSV, יודעת לזהות שזה קובץ תקציב, יודעת לסמן לי איזה מיפויים חסרים לי ולהגדיר נגיד מיפויים נוספים, כמו למשל עמודה של תקציב 2016, זה בעצם עמודה של תקציב עבור שנה של 2016. בסופו של דבר גם לחלץ את המידע ולייצר עמודות נפרדות, אז לצורך העניין בקובץ המקורי יש לי עמודה שנקראת תקציב 2016, זה בעצם מתפרקת לשדה של תקציב ושדה של שנה, שזה מה שהיינו רוצים. זהו, עכשיו אנחנו בעצם התחלנו פיילוטים עם כבר עם ארבע רשויות ויש עוד כמה בדרך. בעצם כל אחת מהן הייתה צריכה לבחור אשכול אחד שבו היא תתמקד, אשכול נתונים אחד. מי שיש רעיון מה האשכול שכולם בחרו? כולם בחרו את אותו אשכול. לא? עסקים. כולם רוצות להתעסק בעסקים. אז אנחנו בעצם זורמים איתם. אז יש לנו כבר הגדרות סכמות מפורטות למכרזים, להתקשרויות, לארנונה. וכמובן תקציב, תקציב הוא חלק מהתמיכה של רשות בעסקים, ולכן זה נכלל בתוך האשכול הזה. זהו. אז זה בעצם מה שאנחנו עושים, ועם סוף הפיילוט, אם זה יהיה לנו דאטה של כל הרשויות האלה, מלא ועדכני ומתעדכן בתוך ה-API,
במקביל אנחנו לוקחים דאטה ישן של רשויות שקיבלנו בעצם מבקשות חופש מידע השונות, ואנחנו גם מזינים אותו תוך המערכת כדי בעצם להשאיר את הדאטאבייס,